זה הבית פה. כן, זה מה שנשאר ממנו. אני גדלתי ברוסיה, בעיר רוסטוב על דון. לא חישבתי שום משמעות לזה שאני יהודייה. לא היה חשוב בעיניי בכלל. אני ואימא וסבא וסבתא שלי גרנו ברוסטוב, והמשפחה של סבא שלי, האמת, האחיות שלו, כן הלכו לבית כנסת, ואפילו כשנולדתי רשמו אותי בבית כנסת בתור לאה, בגלל זה יש לי שם שני. אבל ככה כל המשפחה שלי היינו מאוד רחוקים מיהדות. פגשתי את בעלי ויטלי באוניברסיטה בזמן הלימודים. התחתנו, נולד לנו ילד, סשה. וכשהוא היה בן כמעט 4, החלטנו לעלות לארץ. הלכנו לסוכנות, ובגלל שלא היה לנו פה משפחה, לא היה לנו כלום, אז החלטנו לעלות בתוכנית בית ראשון במולדת. שלחו אותנו לקיבוץ ניר עוז, לא ידענו מה זה קיבוץ, לא ידענו איפה זה נמצא. שאלתי איפה זה ניר עוז, אם זה רחוק מהים, ואני זוכרת שאישה בסוכנות לקחה כס הרגל, מודדה לפי מפה, ואמרה לו, זה ממש קרוב לים, זה 3 קילומטר, לא יודעת כמה, ונשארנו בקיבוץ. סשה גדל, למד באוניברסיטה, התחיל לעבוד, עבר לגור במרכז הארץ. אבל ביום שישי, ב6 לאוקטובר, ערב חג שמחת תורה, הוא ובת זוגו ספיר החליטו לבוא לבקר אותנו, לחגוג אותנו שמחת תורה. מה זה לחגוג שמחת תורה פה בקיבוץ? היה איזה קבוצה כאילו שכן חגגו או זה שהיה? לא, חג סוכות זה היה כזה, הייתה פה סוכה על יד חדר אוכל, היה איזה אירוע, קפה, משהו כזה, אבל לא משהו קשור ליהדות, נגיד ככה. וככה יצא שכל המשפחה שלי בעצם ב7 לאוקטובר הייתה בקיבוץ ניר עוז, כי זה כל המשפחה שלי. אנחנו משפחה מאוד קטנה. ב7 לאוקטובר בשבת התעוררנו לקול של פצמ"רים בלי סוף. ירו עלינו. סשה וספיר היו בחדר אירוח, ממש קרוב לבית שלנו, ולא היה להם שם ממ"ד, ולא היה להם אפילו חצי דקה לרוץ אלינו, להסתתר בממ"ד שלנו, וככה נשארו בבית הזה, בחדר הזה. ופתאום שמענו המון אנשים מסתובבים בשבילי הקיבוץ, צועקים בערבית, אופנועים, יריות, נכנסים לבתים, יורים בכולם. ובאיזשהו שלב קיבלתי הודעה מבן שלי שפורצים להם את הדלת. הדלת של חדר אירוח זה בדיוק מול החלונות שלנו, אז אני וויטלי יצאנו מממ"ד וראינו דרך החלון איך איזה 10 אנשים, אולי יותר, לא יודעת כמה, עם רובים, פשוט יורים בדלת ונכנסים פנימה. מאותו רגע חשבתי שזהו, הרגו אותם, הפסקתי לראות. לא יכולתי. ואחרי כמה דקות אמא שלי התקשרה אליי. ואני אמרתי לה, אמא, הרגו את סשה, כי זה מה שחשבתי שקרה, והיא אומרת לי, פורצים לי את הדלת. אז אמרתי לה, ביי, והיא אמרה לי ביי, ואני סגרתי טלפון, וזהו, התחלנו לחכות שיגיעו גם אלינו. ואחרי כמה דקות הגיעו גם אלינו. נכנסו לבית, ראו את המפתחות של אוטו, ואמרו לבעלי שהם רוצים את האוטו שלו. והוא יצא עם חלק מהם לאוטו, הוא חנה את האוטו פה, על יד קולבו, ולא ראיתי אותו יותר. ואני נשארתי עם עוד איזה כמה חמאסניקים בתוך בית. אחרי כמה זמן אמרו לי, בואי נלך, וככה הגענו לעזה ברגל. היית לבד? אני הייתי לבד עם 2 חמאסניקים, כן. שם הכניסו אותי לחדר והיו שם חלק מאנשי ניר עוז וחילקו לקבוצות. אנחנו היינו בחדר, בדירה,
ואחרי שבועיים, כשהתחילו ההפגזות הכבדות של צה"ל, הורידו אותנו למנהרות בשביל לשמור עלינו. ובאותו לילה שהורידו אותנו למנהרות, הורידו גם את קבוצה של ספיר, שזה בת זוג של הבן שלי. התברר שהיא הייתה בבית על יד, לא ידעתי. ובאותו לילה פגשתי אותה, ומאוד שמחתי שהיא בחיים. וגם היא אמרה שדבר האחרון שהיא ראתה את סשה בורח, ושמעה את העליות לכיוון שלו, ולא ידעה מה קורה. אז זהו, אחרי לילה אחד שדיברנו, את הקבוצה שלה לקחו למקום אחד, את הקבוצה שלנו למקום אחר, וככה בילינו במנהרות עוד חודש וחצי. וכשחזרתי לפה, באוטו בדרך לצלב האדום כבר, הכניסו לאוטו פתאום את אמא שלי, וככה נודע לי שגם היא הייתה חטופה, ופשוט הייתה במקום אחר. בעצם עכשיו ידעת שהיא בחיים בכלל, כאילו. כן, וגם היא בסדר, והשתחררנו באותו יום ביחד. We just saw Hamas releasing a video of those two Israeli hostages being handed over to the Red Cross. We now have their names from the Israeli Prime Minister's office. 50-year-old Yelena Trupanov and Irina Tati, 73 years old. ויום למחרת פתאום ספיר השתחררה, שזה היה ממש הפתעה, בשבילנו וגם בשבילה. כשחזרנו לפה, הגענו לארץ, אני ואמא, התחלתי לשאול מה עם סשה ומה עם ויטלי, כי לא ידעתי. ואז אמרו לי שסשה חטוף והוא פצוע, ובעלי נרצח באותו יום. ובעצם קברו אותו בלעדינו, קבורה זמנית. ואני עוד לא הייתי בקבר שלו, לא הלכתי, כי אני לא מוכנה ללכת לקבר של בעלי בלי הבן שלו. הוא נרצח פה בקיבוץ? מצאו אותו אחרי שבועיים בגבול של עזה. הוא היה שבועיים, חשבו שהוא חטוף, ואז מצאו את הגופה. אני לא שאלתי מה קרה, אני מחכה, שמה את הסיפור הזה בצד, מחכה לבן שלי. המעורבות שלנו עם משפחות החטופים החלה מיד ב8 לאוקטובר. זו הייתה מעין משפחה, וכל מה שהבנתי, שהצורך שלהם לאיזושהי תמיכה, לאיזושהי הכרה, והתחלנו בתוכניות מאוד מאוד מעניינות. ראיתי שם הרבה דברים שאני מתקשה מאוד להסביר בדרך הרגילה, דרך ההיגיון, וזה ממש היה כמו יד אלוהים. עכשיו, אחרי שחזרנו, אני וספיר, גם ספיר הייתה די רחוקה מיהדות, אנחנו הקלטנו אחד עם השנייה לשמור שבת ולשמור כשרות, ואנחנו קוראות תהילים, ואנחנו מתפללות כל יום. בתוך המקום הזה של השבי, בתוך המקום של הכאב, היא מצאה לעצמה מסילות אל הקדוש ברוך הוא. אני חושבת שהדבר הזה הוא מדהים, כן? כי יש לו גם ביטוי רוחני, אבל גם ביטוי מעשי. אין שום פעילות תורנית שקשורה לנסיעות, לתפילות, לשבת, לתפילין, שאלנה לא מצביעה בקבוצה הראשונה ואומרת, אני באה. הראשונה שנרשמת לכל פעילות זאת ילנה. היא מדהימה. היינו במערת המכפלה, וחבר רחל, וקבר דוד המלך, ואיפה לא היינו? בכל הצדיקים בצפת ובטבריה היינו והתפללנו, וזה מאוד מחזק, וזה מאוד עוזר. בעיקר משרה אווירה של אמונה סביבה ושל תקווה מתוך החושך. אני חושב שכל מי שנחשף לאלנה הוא נחשף למשהו מאוד מאוד יהודי, משהו עמוק, משהו אמיתי. לראות אותה בסיטואציה שבה היא נמצאת, עם העובדה שבעלה נרצח והבית נשרף, והבן היחיד שלה, סשה, הבן היחיד, הנכד היחיד, עדיין נמצא בעזה, והיא יודעת מה זה להיות בעזה. ובכל אופן, האישה הזאת לא מוותרת. היא עובדת בלהביא את סשה הביתה, בכל דרך. נותנת לכולנו כוח, וכשאני חושבת על ילנה, אני פשוט מחייכת. יש אנשים שמסתכלים על הסרטון, והם בעצם דתיים, או מכירים את היהדות,
ולפני השביעי לאוקטובר, כאילו היו מפחדים, היה לא נעים להם, כאילו, לשתף פעולה ולשתף אנשים בתוך יהדות, בתוך החיים שלהם. אחרי השביעי לאוקטובר, כאילו, זה עולם אחר קצת, גם בחיבור של האנשים ליהדות וגם את החיבור אחד לשנייה. מה את אומרת לכל אחד שבעצם יכול לשתף אנשים יותר ביהדות? קודם כל, לא להתבייש בלהיות יהודי, זה קודם כל. ולא להתבייש באמונה, בקדוש ברוך הוא. וכן, לדבר עם אנשים, גם עם אנשים לא בדעה שלך, לכבד את הדעה האחרת, לקבל אותה, ולהבין שאנחנו עם אחד ואנחנו אחים, לא משנה מה הדעות שלנו, יש לנו משהו משותף, ואין אחד בלי השני, ולאהוב אחד את השני, ולקבל אחד את השני. זה בעצם מה שצריך, זה מה שצריך. לא חייבים כולם להיות אותו דבר, אבל חייבים לקבל אחד את השני. ילנה, אני מאוד מצפה שאני בעזרת השם יחזור לכאן, שנעשה מסיבה בהחזרת סשה בעזרת השם. אמן, אמן. וגם אני חושב שאם לוקחים את המסר שלך ואוהבים אחד את השני, לא רק שיהיה פה מסיבה ביחד עם סשה, אבל גם נזכה לבנות בית המקדש בעזרת השם. אמן ואמן.